שלום לכם. גם היום אנחנו פותחים עם חזרה אחורה בזמן, והיום אנחנו חוזרים 50 שנה לאחור אל הטבח שביצעו חברי ארגון הצבא האדום היפני בשדה התעופה בלוד. מכאן, מפינה זו, החל קציר הדמים בין הנוסעים. שלושה יפנים ירדו מהמטוס ופתחו באש. שניים נהרגו, בנשאר אחד. ראיתי אדם נמוך קומה, לבוש חליפה קאה, חולצה לבנה, שבידו נשק אוטומטי. עמד, זקוף, ירה יריות, התחיל לרוץ לכיוון המטוס. זה היה אחד הפיגועים הקשים בתולדות המדינה. 24 בני אדם נרצחו בפיגוע, 8 ישראלים ועוד 16 צליינים מפורטו ריקו, יותר מ-70 בני אדם נפצעו. שניים מן המחבלים נהרגו, אחד ברח ונתפס, מנהיג החוליה, קוזו אקומוטו. ראיתי בחור מלוכסן עיניים עומד עם התת מקלע שלו ויורה לעברנו, אנחנו נשכבנו במעבר שם. נתאחדנה כולנו בצערנו העמוק על חיים שנעקרו מתוכנו באותו ליל זוועות בלוד. הכנסת הביעה את תנחומיה למשפחות הנרצחים כשכל חברי הבית עומדים על רגליהם. ערבים וארגוני הטרור מצאו דרך, לא רק שהם מוכנים להרוג ולרצוח, כי אם גם על ידי שליחים. הזדון והקנאות שנתלבו עליהם נותנים למעשים מימד בלתי אנושי. ממשלת ישראל התלבטה אך החליטה לא לדרוש עונש מוות על הקומוטו. להסתפק בעונש של מאסר עולם. לא רק שישראל החליטה שלא לגזור מוות על הקומוטו, היא שחררה אותו במסגרת עסקת שחרור המחבלים עם אחמד ג'יבריל. וכך, 13 שנה לאחר שקטל חייהם של 24 בני אדם, קוזו הקומוטו שוחרר. הערב בתוכנית, רועי שרון יסביר לנו על רקע הזרת המסע לטורקיה, על איזה בסיס מחליטים כאן, לאן לא כדאי לנו לטוס. יאיר רטינגר ישתף אותנו בכמה מהתובנות שלו ביום שאחרי ריקוד הדגלים, וגם נציין 75 שנים לפטירתו של האיש שהעיר תל אביב חייבת לו הרבה מאוד. עצם העניין, אנחנו מתחילים. אנחנו פותחים במחאת המורים, כתבנו לירן חוג'אינוף, אתה נמצא עם המורים המפגינים בתל אביב. כן, קלמן, אפשר לומר שלכאן ברחבת המוזיאון בתל אביב הגיעו כבר אלפים. אוטובוסים מלאים שהסתדרות המורים הביאה באמת מכל רחבי הארץ כאן בתל אביב כדי למחות תחת הכותרת ישראל מתייבשת ממנהלות, מגננות, ממורים וממורות, ובעיקר הם דורשים את הדבר העיקרי, וזה להעלות את שכרם בהסכם השכר הנוכחי שמתנהל מול משרד האוצר. השלטים כאן מסביב מספרים את הסיפור, אני מורה, אני, בעין כמובן, זה מה שכאן צועקים המורים, וכמובן הם שמעו את הדברים אתמול של שר האוצר ליברמן שתומך בהעלאת שכר המורים, אבל כמובן הוא דורש תנאים, וזה בין היתר גם לצמצם את ימי החופשה, זה מה שהוא מבקש כמובן, והם שומעים את זה ומאוד מאוד כועסים, אומרים אנחנו זקוקים לחופשה שלנו. ינאמו כאן הערב ראש עיריית תל אביב רון חולדאי ועוד נואמים נוספים, וכמובן לקראת 8 מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד, שמן הסתם תודיע שהשיבושים שהיו היום שהופסקו הלימודים רק בשעה אחת זה רק ההתחלה. קלמן, יש איזה שיח בינם לבין האוצר? אני מבין ששאלת אותי שאלה, אני מודה שאני פשוט לא שומע כלום, כי הם פשוט צועקים, אז אני מתנצל. אז אתה תחזור להפגנה. תודה רבה, לירן. רועי שרון, שלום. אנחנו בעניין אחר, אזהרת מסע לטורקיה, מה מהותה ומאיפה היא הגיעה עכשיו? למה תכננת לנסוע? לא, אבל עכשיו ממש לא. בגדול, אזהרות מסע זה לפי מידע מודיעין, יש במטה ללוחמה בטרור, במלל, והפעם כנראה שמבינים במלל שכבר יצא חוליה יכול להיות מאיראן. האיראנים רוצים לנקום את החיסול שמיוחס לישראל לפני שבוע נגד בכיר במשמרות המהפכה.
וככל הנראה כבר יצאה חוליה על הדרך, והפעם היד שלהם היא לפגוע לא אף דווקא בבעלי תפקידים, אתה יודע, נציגי קונסוליה, אנשי צבא, סלבס שנמצאים בטורקיה. שזה כבר שמענו בעבר, הלא רחוק. הפעם מדובר על תיירים, אזרחים ישראלים רגילים, שנמצאים בטורקיה, מן הסתם כמה שיותר למרכז טורקיה, פחות באנטליה, אבל הצהרת מסע מדברת על כל טורקיה, כשהמטרה היא לפגוע בישראלים, ויכול להיות שזה כבר יצא לדרך, והמטה ללוחמה בטרור בעצם מחדד את הזרת המסע הזאת. הוא לא מעלה אותה מדרגה 3 לדרגה 4, דרגה 4 זה צאו משם עכשיו, מי שיש לו אנשים שם, מי ששם אל תיסו, ומי ששם שיחזור, אלא זה אחד לפני, אבל נגיד זה 3.5, וזה אומר שהיא עוד לא בעזרת, היא עוד לא ברף הכי גבוה שלה. אבל זה על בסיס איזשהו מידע, או על בסיס ההבנה או ההנחה שהאיראנים רוצים לנקום וטורקיה מדינה נוחה? תסתכל לדוגמה את הטבלה הזאת. ביחד עם טורקיה, באותה דרגה של עזרת מסע, יש גם את איחוד האמירויות, גם את מצרים, צפון סיני נמצא בדרגה 4, זה הדרגה הכי גבוהה שיש, דרום סיני, איפה שהישראלים נוסעים, שם זה ב-0.2, זה פחות, זה הדרגה, זה דרגה פחות מסוכנת. אבל טורקיה נמצאת עכשיו על 3, אבל היא ממש קרובה ל-4. הם לא העלו את זה ל-4. יכול להיות שמדובר כאן גם בשיקולים מדיניים, למרות שאם תשאל מישהו במעלה, להגידו לך, אין פה שום שיקול מדיני. ברור שכאילו אם היה פה שיקול מדיני, לא היינו מעלים את זה בכלל, כי אנחנו בהתחממות עכשיו בין ישראל לטורקים. הם אומרים, אין שיקולים מדיניים, אבל בוא נגיד, היא על 3.75 עכשיו, שזה רמה גבוהה, כי החשש הוא שיש כבר חוליה בטורקיה שמנסה להתנקש לפגוע בישראלים. מי ואיך מקבל את ההחלטות האלה? עזוב רגע את טורקיה בכלל, אזהרות מסע שכאלה. יש הערכות מצב שמשותפות לכל ארגוני המודיעין, שזה גם שב"כ, גם מוסד, גם אמן, ומל"ל הוא הגוף שמסכם, מתכלל את כל המודיעין הזה, ומוציא בסוף את האזהרות מסע. אני יכול להגיד לך לדוגמה לסיני, שבמשך שנים הייתה שם אזהרת מסע ברף הכי גבוה שלה, אסור לנסוע לסיני, תצאו משם, מי שנמצא תמיד זה מגיע לנו, היה מגיע לנו לפני החגים, ולפני פחות משנה, כמו במעשה ניסים, פתאום היא ירדה בשתי מדרגות. במקרה, באותה תקופה גם התחממו מאוד היחסים בין ממשלת ישראל לבין הממשלה של סיסי, וזה לא שברמת הדאש, המחוז סיני של דאש, שנמצא יחסים חזק מאוד. כן, לא השתנה שם כלום בשנה האחרונה, מה קרה שזה ירד? אני כן חושב שיש שם גם שיקולים שהם לאו דווקא תיאורים, כמה עכשיו עזרת המסע, כמה איומים הם באמת קונקרטיים, אבל הם כן משקפים את רמת האיום שנשקפת לישראלים שנמצאים באותו אזור. אם אני מקשיב לך, אז אתה לא מתייחס מאוד ברצינות לזה. אם אתה אומר, הייתה עזרה בשנייה אחת ירדה 90% כי יש משהו עם הסיסי, אז אתה לא מתייחס ברצינות לזה. אני אגיד לך מה שהיה עם סיני, זה שהם אז הם סירבו לחלק את סיני לשני תאי שטח. ועכשיו, כמו שראינו את השקף מקודם, יש את צפון סיני רמה 4, דרום סיני, שזה נגיד דאב, נואבה, שארם א-שייח, שם זה ירד לרמה 2. אז פשוט באותם שנים בישראל סירבו לבודד את צפון סיני מדרום סיני. ברור שצפון סיני זה האזור שבו דאש פועלים, והם אמרו, סיני זה תא שטח אחד, הרי אם אתה לוקח טרקטורון, אתה תגיע מאזור אל הריש עד שארם א-שייח, ייקח לך 7 שעות, ייקח לך יומיים, בסוף אתה תגיע. ומה שקרה בחודשים האחרונים זה שאמרו, אוקיי, אפשר לפצל. זה צפון וזה דרום. לגבי טורקיה, כרגע הם לא מפרידים. יכול להיות שגם לשלב הזה נגיד, שיגידו, איסטנבול, אל תיסו, אנטליה, סבבה. איחוד האמירויות גם ראית, היא דרגה 3, אבל היא לא דרגה 3 כמו טורקיה. היא דרגה 3.0, ונגיד טורקיה 3.8 עכשיו. מדובר רק בהמלצה, נכון? כלומר, אם אזרח ישראלי לא מקשיב להמלצה ונוסע לאיזושהי מדינה וחלילה קורה לו משהו, המדינה לא יכולה לבוא אליו בטענות ולהגיד לו, אבל הזהרנו, נכון? המלצה לגמרי, וראינו גם בפסח 2017 או 18, אני זוכר שהמדינה אמרה ממש, מי שנמצא עכשיו בסיני, תתקשרו לחברים שלכם, למשפחות שלכם, כי יש איום קונקרטי, כן, לא, תחזירו אותם לארץ, ובאמת באותו חול המועד היה פיגוע בסנטה קטרינה, שזה יחסית אזור של, לא ליד החופים, אזור של תיירות, זה לא האזור של אל הריש, ככה שכן היה להם מידע מדויק. אבל זה נכון, זה לא מדינה, יש מדינות אויב שלהם, האזרת מסע זה ארבע נגיד, הלבנון, עיראק, תימן, איראן, סוריה, אסור לאזרח ישראלי לנסוע לשם, לשם אסור, זה מדינת אויב. חוק. אבל כל השאר זה ברמת המלצה. מה זה כל השאר? איזה עוד מדינות, נתנו פה דוגמאות של כמה שכנות שלנו, שכנות, כמעט שכנות, איזה עוד מדינות שאנחנו לא חושבים עליהם אולי שיש בהן אזהרה?
גם בתאילנד יש אזור בדרום שהוא ברמת איום 4. אף אחד לא מגיע לשם, זה כל מיני יישובים וערים שנמצאים בדרום תאילנד, יש שם הרבה אזור, יש שם אזורים של לחימה. לפעמים יש אזהרות שהן לא אזהרות של המטה ללוחמה בטרור, אלא של המל"ל, אבל של משרד החוץ. משרד החוץ הוא זה שאחראי עליהם, מסיבות של פשיעה, של הפיכות, של כל מיני התנקשויות פוליטיות, שפשוט מסוכן שם לאזרחים, לא בגלל טרור. עכשיו אנחנו מדברים על המטה ללוחמה בטרור, הוא מתעסק במודיעין צבאי, איומים של ארגוני טרור ומדינות שמייצרות טרור. במקרה הזה, איראן, בתגובה לחיסול שמיוחס לישראל. רועי שרון, תודה רבה לך. תודה. יאיר רטינגר, שלום. שלום, ערב טוב. אתה ערכת באיזשהו דוח של מנצחים ומפסידים מהאירוע אתמול בריקוד הדגלים. כן, אתה יודע, אחרי שהאירוע נגמר בסך הכל בשקט יחסי, אז אפשר לעשות איזשהו חשבון של מי הרוויח ומי הפסיד, ו... אני רוצה לקחת אותך קודם כל לסיכום של נפתלי בנט, ראש הממשלה, שאמר אחרי האירוע של צעדת הדגלים, הוא אמר שהיה מרגש ומשמח לראות את כל עם ישראל חוגג. ובאמת, תראה, נפתלי בנט יכול לציין לעצמו כמה הישגים. קודם כל, הוא הצעיד את המצעד דרך שער שכם, ויש שיא של עולים להר הבית, וגם לא היו רקטות כמו שהיו בשנה שעברה. ובנוסף לזה, בשנה שעברה, בנימין נתניהו לא נתן למצעד הזה לצעוד דרך המסלול הרגיל שלו. בדיוק, אז הוא גם העמיד את נתניהו באור של מי שלא היה נאמן לערכי מחנה הימין, ולכאורה, נפתלי בנט השיג פה איזשהו הישג. אבל השאלה, האם נפתלי בנט באמת הרוויח? והתשובה... נראה לי שלא. מבין 50-70 אלף הצועדים אתמול, אני בספק רב כמה מהם, תראה, רובם לא התעניינו בפוליטיקה, זה לא היה אירוע מפלגתי. רובם היו איזה מיינסטרים. בני נוער, כן. בני עקיבא, ישיבות, אולפנות. בדיוק, סיפור של בני... באו עם הישיבה, ואני מניח שלא התעניינו מפלגתית באירוע הזה. אבל נפתלי בנט, אני חושב שהוא הגיע לנקודה שבה הוא כבר לא יכול להיות... הוא לא יכול להרוויח. הוא לא יכול להרוויח פוליטית מאירוע כזה. נדמה שהוא כאילו קצת פספס את הבייס שלו. אבל מהצד השני... קצת זאת הגדרה יפה. בדיוק. אבל מהצד השני, תראה מה קורה כאן. קורה כאן מחזה כמעט אבסורדי. היריבים הנוקבים ביותר של נפתלי בנט, הם אותם אנשים שנמצאים על אותו שוליים, נגיד, על אותו פחות או יותר אזור אידיאולוגי של הציונות הדתית, הימין הדתי, ואלה בצלאל סמוטריץ' ואיתמר בן גביר. והשניים האלה מגיעים לאירוע אתמול, כמנצחים. קודם כל הם מגיעים לאירוע. בוא נגיד שנפתלי בנט, אמנם כראש ממשלה, הוא ודאי לא, גם בימים אחרים ראש ממשלה לא יכול להגיע לאירוע המוני שכזה, אבל נפתלי בנט בגדול לא יכול בכלל להגיע לאירועי ימין, נוכסן ציונות דתית, מאז הקמת הממשלה. דיברנו לפני כמה ימים על ההזמנה למרכז הרב. אולי האירוע שמייצג את זה יותר מכל, זה אי הזמנתו של בנט למרכז הרב. אבל תראה רגע מה קורה בצד הזה של סמוטריץ' ובן גביר. הם נמצאים, אם בנט הוא האחד שלא יכול להרוויח כמעט קולות בבייס הזה, הם כמעט לא יכולים להפסיד קולות. הם מגיעים באמת כמנצחים וחוגגים את ה, אתה יודע, את הגיוס, את ה, נקרא לזה, את האינטנסיביות של האירוע הזה, אולי גם קצת את הרגשות כלפי השליליים, כלפי ממשלתו של בנט, ומגיעים באמת כמנצחים. אתה רואה את זה, אגב, אתה רואה את זה גם בסקרים. אתה רואה כמה שהם, אתה רואה 9 מנדטים לציונות הדתית. הדברים... וראיתי כמה מחברי הכנסת של הציונות הדתית שבאקט די נדיר, פרגנו אתמול לנפתלי בנט, קצת על הראש של בנימין נתניהו, על מהלך כל היום הזה. יפה, אז קצת על הראש של בנימין נתניהו, והם נמצאים בעמדה, קודם כל סמוטריץ' בעצמו, הזכיר את השם המפורש בנט, את יריבו, והוא עושה את זה, אני חושב, כי כאיזה מין, אתה יודע, כמנצח, הוא כבר מבין שמצבו של בנט אולי כל כך נואש, שהוא יכול גם לפרגן לבנט. אגב, ראינו את זה גם אריה קינג, חבר מועצת העיר ירושלים, מטעם סיעת ימין עמוק, שמפרגן לבנט, ואני חושב שהם נמצאים בעמדה שהם יכולים לפרגן לבנט. עכשיו אני אגיד רק דבר אחד שחשוב להגיד. מדברים הרבה על הסיפור הזה של יום ירושלים, כאירוע של הציונות הדתית, שנעלם ממנו המרכז,
המרכז הישראלי, אתה יודע, עד לפני לא הרבה שנים היו צועדים, הייתה צעדת ירושלים, היו מגיעים ההתיישבות החקלאית, הסיפור הזה נעלם וזה הפך להיות יום של הציונות הדתית. יכול להיות שהקינה הזאת היא כבר הקינה של אתמול, זה כבר סיפור של הציונות הדתית. נדמה לי שבתוך המרחב הזה הציוני דתי יש כאן, אתה יודע, יש כאן גם בתוכו יש מנצחים ומפסידים. למרכז כבר אין כל כך אתה יודע להסביר למה מה שאתה קורא לו המרכז הישראלי, לא יודע מה זה בדיוק, אבל נלך עם המינוח הזה, למה הוא הפסיק לחגוג את יום ירושלים? הסיבות לזה הן כל כך רבות, גם בגלל הסיפור הפוליטי שהוא הפך להיות, שהוא מורכב עבור לפחות חלקים בשמאל, גם כי השמאל זז שמאלה. יכול להיות שזה אני מניח שהשמאל של יצחק רבין, זיכרונו לברכה, היה שמאל אחר. יכול להיות. ביחסו לירושלים, ביחסו נכון. יכול להיות, כן. ואני חושב שהרבה, הייתה חלה התרחקות מהסיפור הזה של יום ירושלים, מכל מיני סיבות חברתיות ופוליטיות רבות ומגוונות. זה תהליך שקרה לאורך הרבה שנים. כן? אבל היום באמת זה אירוע של הציונות הדתית. תאהב את זה או לא תאהב את זה, זה הסיפור. לא, כי אני שמעתי אתמול הרבה מאוד טענות כלפי, גם ראינו בבוקר את השר יועז הנדל, וגם אחרים שיש להם הרבה ביקורת על הציונות הדתית, על איך שהמצעד הזה מתנהל, שבעיניי זה קצת מצחיק לבוא בטענות אל היחידים שבאים וחוגגים. אתם רוצים לחגוג אחרת, ירושלים גדולה, יש כאן הרבה יותר חילונים מדתיים, תביאו את כל הגייסות שלכם ותחגגו איך שבא לכם. אני חושב שהרכבת הזאת כבר מזמן יצאה מהתחנה. זאת אומרת, זה באמת אירוע שהדומיננטיות הדתית-לאומית בו היא כל כך ברורה, כל כך מובהקת, ולכן אגב, כל אירוע כמו שהיה אתמול, החיכוכים, ובשולי האירוע, האלימות שהייתה ברובע המוסלמי, גם הם מייצרים כבר, אתה יודע, איזשהו שיפוט, כבר איזשהו ניכור, אני חושב, של אנשים שהם לא מתוך המגזר, כלפי האירוע הזה. כן, אם כי נראה לי, וראיתי אתמול גם את הטוויטר מלא, וגם בעיתונות היום, נדמה לי שכל אחד מהאנשים שקבע עמדה כלפי הריקוד גלים הזה, קבע אותה לפני, אלה שאהבו את המצעד הזה, אהבו אותו אם מישהו קילל בשוליים או לא, ואלה שלא אהבו אותו כתבו את הטורים כבר מראש, כי הם לא אהבו אותו לפני. אף אחד לא השתכנע מהאירועים אתמול בעד או נגד. זה יכול מאוד להיות, אבל תסתכל מה קורה פה. פתאום הסיפור הממלכתי, הטקס הממלכתי שקורה בגבעת התחמושת, הוא תופס תשומת לב מאוד מאוד דלה. מהצד השני, יש אירוע חדש, שהוא אירוע שכמעט כולו דתי-לאומי, והוא האירוע של הר הבית. כי כמה אנשים... הוא האירוע של הר הבית. כן, קודם כל, כמה אנשים באים לגבעת התחמושת? המוני עמך ישראל לא יכולים לבוא, אי אפשר להביא לשם 70 אלף איש, לריקוד גלים, אפשר להביא הרבה אנשים, מטבע הדברים. זה נכון. באופן עקרוני, בוודאי שאתה צודק, אתה לא יכול לבוא בטענות לאירוע שאתה לא מייצר לו אלטרנטיבה. מצד אחד זה נכון, אבל אני אומר, זה כבר רכבת שכבר מזמן יצא מהתחנה. האירוע הזה הוא אירוע דתי-לאומי במידה רבה. אני חושב שהסיפור של הר הבית הוא סיפור חדש, צריך להתייחס אליו ולראות אותו. שמה? זה אירוע שהוא לא נוגע לכלל הציבור הישראלי. על, על, על תהלוכה, תהלוכת דגלים, חגיגות, כסים, זה דבר שאתה יודע, זה דבר שאפשר להתאחד סביבו. אני חושב שהסיפור של הר הבית הוא סיפור אחר. למרות שאני לא יודע כמה אפשר לבחון בכמה אנשים הוא נוגע, כי הרי בסוף יש הרבה אנשים שתומכים בדברים בלי להיות בהם במקום, לא? יכול להיות, אתה יכול להגיד את זה. אם עלו אתמול 2,000 איש, נניח, להר הבית, לא זוכר כמה, אני אומר שיש יותר מ-2,000 איש שתומכים בכך שיעלו יהודים להר הבית. יכול להיות. באותה מידה גם אפשר לדבר על הטקס הממלכתי הזה, בגבעת התחמושת. אמנם 70 אלף איש לא יכולים להגיע אליו, אבל בעבר הוא היה משודר בשידור חי, והוא היה תופס תשומת לב יותר מרכזית באירועי יום ירושלים. הדבר הזה כבר נגמר. יאיר רטינגר, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה וחוזרים. לכאן למטרות חיסול של פרשה שיכולה להכניס לכלא את צמרת המדינה. יש אישור לנטרל את היורה. הם מקמים פה צלפים על הבתים מסביב. אמבולנס! חידת משולם, מחר אחרי חדשות הערב, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות הפיינטים של מגנום, לשבור ולהתענג. Made to be broken. מגנום, להתמסר לתענוג. רזמה עשית בשיער? רזמה?
טרזמה? טרזמה. ביטחון חשוב לי, אבל רציתי יותר. יותר מדיור מוגן, דיור מאושר, בית בלב. שלום ולא להתראות. להיט וירטואוזי זוכה 7 פרסי סזר. שלום ולא להתראות. בקולנוע. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. יצאתם לגמלאות? זה ממש לא הזמן לנוח. יש מי שזקוק לכם. הצטרפו עוד היום לבאים לטוב, המערך הלאומי להתנדבות ותיקים, ותרמו לחברה בישראל במגוון תחומים. חייגו, כוכבית 8840, המשרד לשוויון חברתי. חדשות טובות לזכאים. חוק מענק עבודה שודרג. כי מה שמגיע, מגיע. ויותר, יותר כי במענק לשנת 2022 תהנו מתוספת בשיעור 40%. גיל הזכאות ירד ל-21. ואם עבדתם אצל קרוב משפחה, תקבלו מענק חלקי. ולזכאים למענק לשנת 2021, הגישו בקשה ותוכלו לקבל כבר ביולי את כל סכום המענק. וגם מקדמה על חשבון התוספת של השנה הבאה. זה שדרוג. פרטים באתר רשות המיסים. היהודים ורביב כנר בסיבות רחוב, פסטיבל אלקטרוני. ואת כל זה את רוצה ביום ירושלים? לא יום, שבוע של חגיגות ליום ירושלים. 26 במאי עד 2 ביוני. בחרו יום ובואו לירושלים. דוקטור עמית אסיס, עורך סגולה, מגזין ישראלי להיסטוריה. שלום לך. שלום. בשבוע שעבר סיפרתם סיפור מרתק במלאות 75 שנים לפטירתו של עקיבא אריה וייס, איש שמעטים מכירים את שמו, אבל מסתבר שיש לו הרבה מאוד קרדיט על המקום הזה שאנחנו קוראים לו תל אביב. כן, הוא למעשה עומד מאחורי אחוזת בית, יותר מאשר מאחורי תל אביב. אחוזת בית אפשר לדמיין רק מהשם, את הבורגנות ואת החלום, הווילה עם, וילה עם גינה. באמת הייתה שכונה קטנה של 60 איש. בוא נלך רגע אחורה ונספר כמה מילים על האיש, מאיפה על הוא האיש. בא, מה... הוא נולד בגרודנו, בלרוס, אבא שלו היה צורף, לא עשיר במיוחד, עד שיום אחד דרך כוכבו והוא פתח חנות בלודג'. הבן היה סקרן כזה לעניינים מעשיים, מתישהו כשהילדים שלנו בגיל תיכון, כי הוא היה בגיל הזה, אז הוא פיתח קפיץ למשקפי מצבט ומחר כמה אחדים, הוא התעניין בארכיטקטורה, רצה ללכת ללמוד, אבל אבא שלו לא רצה שהוא ילך ללמוד בלייפציג בין הגויים, אפילו שהוא קיבל איזה מלגה יפה. ובין השאר הוא שולח ידו גם בעסקנות ציונית. אחרי שאבא שלו נפטר, הוא קודם כל מקבל את העסק של המשפחה בגיל 17, ואז הוא נתפס, ההתלהבות המעשית שלו, הוא נתפס גם לציונות ההרצליאנית, וב-1904, השנה שבה מתחילה כביכול העלייה השנייה, ועולים עם מאדרים לראשון לציון, הוא כבר בן 38, עולה לעשות סיור במושבות כדי לבדוק את השטח. עושה סיבוב, חוזר ומביא את המשפחה. כעבור שנתיים, ביום הראשון שהוא מגיע עם המשפחה, הוא כבר הולך לאספה ציבורית, הוא כותב אחרי זה ביומן, לא הייתי צריך לעשות את זה לאשתי והילדים, הולך לאספה, ושם הוא מציע את הרעיון של אחוזת בית. אבל לימים... מה זה הרעיון הזה? זה, היו הרי כמה שכונות יהודיות מחוץ לחומות. שהוא ביפו, צריך להגיד. שהיו, כן, כן, מיפו, מחוץ לחומות. כן. עולים ממרוקו מקימים שכונות, אחרים ביפו. הרעיון היה שכונת גנים. פרוור, שזה רעיון חדש של משהו מטופח, מסודר. בחוקי העזר שלהם הם קובעים שלא יהיה מסחר. כלומר, הכוונה היא לא להקים את תל אביב. אז הוא מצליח לגייס את רופין, הוא מצליח לגייס את קרן קיימת לישראל, ומה, והעסק הזה מתחיל לנוע? הוא מצליח, האנשים שמים כסף, 60 אנשים שנכנסים לעניין שמים כסף, חלקם גם נזקקים להלוואות של קרן קיימת שנרתמת, וזה מתחיל לזוז, אנשים מתחילים לבנות את הבתים שלהם. שהתוכנית היא להקים, מה זה, שכונה או מה? בני ביתך. ברובר של כמה אנשים, כמה גדול? 60 משפחות. מקום קטן. מקום קטן, חביב, נקי,
עם חשמל, עם ביוב, כל החידושים הטכנולוגיים שתחילת המאה ה-20 יכולה לספק. מי האנשים האלה שבאים ורוצים לגור שם? אנשים מעמד הבינוני שגרים ביפו ורוצים חיים קצת יותר טובים. יפו מתחיל להיות עניין ציוני ביפו ומתחיל להיות צפוף ושכר דירה עולה ורוצים מקום מרווח ושלנו. כשאנחנו מדברים על תל אביב בדרך כלל, השם הראשון שקופץ לנו זה דיזנגוף. נכון. איפה דיזנגוף פה ואיפה אדון וייס? דיזנגוף נכנס להיות ראש ועד השכונה. כן, מדובר על 60 אנשים. השכונה שיזם וייס. כן, אותה שכונה, הוא נכנס, הוא מחליף אותו בראשות הוועד, סכסוך על, לא משנה מה, כל מיני דברים חשובים עניינים. כן. אבל כעבור שנים, דיזנגוף הוא זה שדוחף את המקום להיות עיר. הוא זה שמשכנע את הבריטים להכיר בזה כמועצה מקומית. ב-1921 מדובר כבר ב-3,000 תושבים, באותו זמן מתחילות הפרעות ביפו, וכל בעלי, הרבה מבעלי המלאכה והסוחרים מחפשים מקום חדש, ואז פותחים את שכונת מרכז מסחרי, שכונות נוספות כבר קיימות, הבריטים מכירים בזה כטאונשיפ, מועצה מקומית, ודיזנגוף ישר קופץ וקורא לעצמו ראש העיר. יש איזה מיתוס כזה על אותה הגרלת מגרשים שנערכה שם, שלכאורה היא זו שהקימה את המקום. כן, הייתה הגרלת מגרשים, אבל היא הייתה משהו טכני, עם כל המתחים של מי יהיה קודם ומי צריך את הלוואה ומי רוצה לעלות לשטח כבר עכשיו. בפועל, התמונה שאנחנו רואים כאן, תמונה שצולמה בכלל בהקשר אחר, ואיכשהו, כמו שבטח העורך כאן יודע, שמחפשים תמונות לאייטמים, אז כשרצו לספר על ההגרלה הזאת ולהפוך אותה להתחלה של העיר, קפצה התמונה הזאת, ובסרט שצולם ב-1934, כשהעיר חוגגת 25 שנה, מצולם דיזנגוף כשחקן, כאילו הוא עומד ומספר ומגריל את המגרשים ומייסד בזאת את העיר. וככה הוא לקח את הקרדיט? הוא היה כבר... יש לו קרדיט להרבה דברים, אבל... בדיוק, הוא היה כבר, נחשב לאבי העיר כבר הרבה מאוד זמן. הסרט הזה קיבע את זה עוד, וגם קיבע את התפקיד של הגרלת המגרשים הזאת. זה היה סרט ששילב קטעים דוקומנטריים עם קטעים שהם... של שחקנים. רואים שם את כמה אנשים אומרים מזל טוב ושוטלים את הגפן הראשונה בראשון לציון, ואז קופצים כמה שנים אחרי. אותו דבר עם תל אביב, היו צריכים לשחק את ההתחלה כדי להגיע לסוף. הקרדיט שלו נעלם, אמרנו את זה קודם. כלומר, אני חושב שאם נשאל היום, עזוב תושבי תל אביב, אנשים שעוסקים בהיסטוריה של היישוב כאן, לא מכירים אותו. כן. הוא נעלם לגמרי, כי גם בגלל שהיה פחות איש יחצי ציבור ממחליפו בתפקיד, וגם בגלל שהוא בסופו של דבר הקים פרוור קטן, שהרחוב הראשי שלו נחסם עם גימנסיה גדולה, וכל מה שהתפתח אחר כך צפונה, באמת הקרדיט מגיע למי שמגיע. הוא נפטר ב-1947 וקבור? איפה? קבור ביף. לא זוכר. אוקיי, זה לא נורא. ראיתי סיפור מעניין על ביתו, ששמה אחוז הבית. הוא רצה לקרוא לה אחוזת בית, אבל אם אני הייתי אשתו, גם הייתי נלחם, ובסוף הלכו על משהו שקצת מזכיר אליזבת, ואפשר ככה קצת להסתובב איתו. שילוב של אליזבת ואחוזת בית. כן, והוא נקרא, היא נקרא, החברים קראו לה אחוזה. מילה אחת קטנה על סגולה, על המגזין שלכם? מגזין להיסטוריה שיוצא פעם בחודש לכמה אלפי מנויים כבר 12 שנה, ונמכר גם בחנויות ברשתות הספרים, במטרה להביא מחקר היסטורי עדכני בצורה שכל אחד יכול לקרוא. אני אמליץ מאוד, ובעיקר אמליץ מאוד גם לעקוב אחריכם בטוויטר, שם אתם עושים עבודה נהדרת וחשובה מאוד. דוקטור עמית אסיס, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו סיימנו, מחר יהיה כאן עקיבא נוביק, עכשיו העולם היום עם אוהב ורדי, שלום אוהב. שלום קלמן, מה שלומך? בסדר גמור, ברוך השם, מה איתך? בסדר, בסדר, תוכנית המוסד.